אבי ודודו, שתעשה מלאכה כראוי. אני רוצה לראות... לא. אני שתיין מגיל צעיר. טוב, אני... כי פה למשל תמונה. כן, התחלתי. חיוך מסוים. אני רוצה לנהוג באופנוע. אמי מחזיקה בי. אלה הוריי, היינו פעם צעירים. נוטים לי להיות קצין. אני צופה לעתיד. הצעה מיוחדת לבעלי חיים. כאן הוא נראה מאכיל ברבורים בציריך. בפירנצה, באיטליה. חשב להיות וטרינר, רופא וטרינר. כן, עם שחר בסן פרנסיסקו. עם כלבתו שכה אהב. אז תראה, תסתכל. תמיד תסתכל רגע. כן. ראינו, נכון? כן. בטיולים אהב לטייל בארץ, ובטיולים מוצב האופי הלאומי שלו. כאן הוא נראה על המצדה כשברקע המחנה הרומאי. הבאנו אותו לכל המקומות שמהם אנחנו יונקים את אחיזתנו בארץ הזאת. כאן בעיר העתיקה בירושלים. כאן בכוכב הצפון, במבצר הצלבני, ליד חוותו של הלוחם האגדי מאיר הר ציון. בגבול הלבנוני, הפעם נשמע להוראות ועצר בגבול, ולא חצה אותו. זהו. בבית הכנסת העתיק בבירעם. כאן אנו מטיילים בנתיב מלחמת ששת הימים. אנו רואים את הפיור דרומית לאילת. על מטוס שהופל. נראה בששת הימים, לא? כן. זה דווקא מוסטנג ישראלי. אז זה עוד ממלחמת... שחרור. מלחמת סיני. זה מוסטנג ישראלי. שחסם את מצרי טיראן ושמש עילה לפתיחת מלחמת ששת הימים. כן, כן. אריה על הקנה. זהו. כן. איך להיות פסל קנדי הטבעי שנרצח ביום שאריה נולד. סוף. עם מסגרת. באטור. את מביאה? בהמשך המסע, מסע... בסדר תביא. זה נקרא מסע מלחמת ששת הימים. זהו. מה אחוז? אנשים לא פחות. אבו רודס. שבוע הבא. לא, סליחה, זה באטור. ביום חמישי הבא. טוב, אבו רודס. טוב, זה לא צריך. במכרות המנגן באום בוגמה. איפה זה, בארץ? כן, בטח בארץ. היום זה כבר לא בידינו. טובים לי לא כי הוא אוכל את המדינה הזאת עם העבודה שלנו. חינוך לא טוב. אני מאמין שזה חינוך טוב, זה גורל. זה אלוהים. יש, בבקשה. חד אדם, חד. בוא נדבר אותי פה. אני רוצה כמה זה. מה, כחולים? אתה מתחיל? אתה מסריט? כן, אני מסרטי. נגמרה, מחכים לשכן שנשבע במוצב החרמון. השפתיים קפוצות והאופי מתחיל להתעצב. המסירות הלאומית. סוף. בבר מצווה של אחיו, בשמחת הבר מצווה של זאב אחיו שיחיה. המשפחה מאוחדת. המשפחה מאוחדת. אני מרכז להוראה. אולי יבוא הבן שלי. אליך רוצה לראות את הוידאו. איזה ארוכים למעלה, קסטות. היא לנסיעת המרגמה. גם לרקוד. זה לא מתאים. לא מתאים. לא, אני לא יודע לרקוד, זה לא התמונה הזאת. כן. אבל תיתן יותר שיראו את הריקוד.
לי. לפעמים גם פוזל. אני חושב שאני צריך... שלום, אני נוסע לחו"ל. מתרגש במטוס. אבל זה לא במטוס. זה במטוס, זה לא לפני במטוס. המטוס, בסדר. זה במסוף. מה פתאום במטוס? אני מפחיד את אמי, כמעט נופל למים. אך איזו עיר נהדרת. כל היום אפשר לשוט במים. ציוזף בווינה. אני מסתכל ורואה את התרבות הווינאית. אבסבורגית? לא. ונגפראו בשוויץ. נוף לא מקובל בארץ ישראל. שלגים, פסגות הרים. קר. קר מאוד, אבל אני לא לובש מעיל. גבר לא לובש מעיל על מרומי ההרים. לונדון, צריח הפרלמנט, אני שוכב על הגשר ומשקיף על האנגלים. חזרתי הביתה, אך איזו ארץ ישראל טובה. טוב להיות בבית. טוב להיות בארץ. במשמר האזרחי צדנו תיירת. כאן בכיכר אתרים. צדנו תיירת בכיכר אתרים. אני בתיכון, לקראת הסיום, טיול, איפה זה? לאילת. מצפה שחם. במצפה שחם. ראו איזה גבר הפכתי להיות. עכשיו אתה רוצה שתי הקרנות. כן. אני אלוף הארץ בהאבקות לנוער. שם פה גיל 18, זה שאול, איזה יציאות. לא חשוב. אולי תגיד 18, לא טעה שם. לא משנה. מה זה משנה? אתה יכול לעבור על זה בלי להתעכב, תעבור על הכל. זהו, זה חבל, זה הרבה זמן. אני נתחיל, התחלתי למעשה. כן, אין מה לומר. תודה, אלוף הארץ. אלוף הארץ בהאבקות. בהאבקות. אליפות ישראל לנוער. זה כתוב. התחלתי ישר את זה, יהודה. תסתכל על המסך, ישר על זה. יפה. זהו, מה אנחנו עושים? עכשיו אני רק איתם וזה. זה לא עם המורה לפיזיקה מרות. בטיול לאילת. בטיול לאילת. לא? ושוב בטיול באילת. אני בטיול באילת עם שתי מלאכיות מימיני ומשמאלי. זה מספיק. שמה חבל. השמינית, הרב פרידלנדר. אפילו אם יש, צריך לשער, אני בא לפה לחודש וחוזר חזר. כן, אז תקפוץ להגיד מה העניינים. אתה רוצה לבוא אחריו? אני צילמתי.
אתה מצלם? כאן בבית הלבן ליד הגורילה. בוסטון, רובן דחף לי קרח במעיל ותראו מה גרם לי. קר! בלאס וגאס. בעולם, בסן פרנסיסקו. כן, בניו יורק ליד בית המשפחה. עם הבן דוד בניו יורק, לא רואים אותו אבל. בניו יורק. כן, בניו יורק.
מה אתה רוצה שנעשה? היה לו מס ערך מוסף לבן אדם, הוא לא נותן לי כלום. דוד, טלפון. מי זה? מי זה? יוכי. זאת אומרת שאנחנו, אנשי אור יהודה, אני יודע שבאולם אתם מצלמים שם. לא, באופן כללי שם, בכל השטח, אתה מבין? הם באים מאור יהודה, ואפילו היה שם כמה צלמים, זה כבר בדוק. אתה מבין? ותמיד הם באים לפה, לא משנה להם המרחק. טוב. לא, סתם אני אומר לך באופן כללי. אני לא נפגע את השני. למה שתיפגע? אני 5 שנים רק מדי, אני עוד צעירצ'יק. אני רק 5 שנים מתעסק בפרסום, ככה 2 הייתי פה ושם, שנה שלישית עשיתי פה ושם, ובשנתיים האחרונות אני גם פיתחתי קצת. עכשיו מה אני אגיד לך, אני הלכתי לאיזה להקה. לא, הלכתי עם איזה להקה. שלום. כן, בבקשה. אתה? כן. אהלן. אני בני. אתה בני? כן. אני מה? טוב. בוא נראה. אתם ביחד? לא. אני... אתה יודע מאיפה אני בא? לא. ידע קול. כן. להשפיע. שיש את ה... תקשיב. רצים שם 2 מיקרופונים. מיקרופון אחד למנחה, ומיקרופון אחד שאולי... הוא עובר, כן, הוא עובר מאחד לאחד, ברור. כן? עכשיו, לך יש מיקרופון אחד. כן. והמיקרופון שלך נמצא על המסרטה, אני או יודע. שצמוד לבן אדם. עכשיו, האולם הוא גדול, אתה מקבל הרבה הד של האולם. אתה עוקב אחריי? כן, בסדר. אני רוצה שהסאונד יהיה טוב. אם פה משקיעים... ברור, אני גם רוצה שיהיה טוב, מה, אני לא רוצה שיהיה טוב. מתי אתה תהיה שם? אני בסביבות 5, 4:45, 5:10, אתה מבין? יש לי ברית. אוקיי. אתה מבין? עכשיו, איך אתה שומע איך אתה שומע סאונד? יש לי סביבות. כן? שמחברות למצלמה? לא, לטלוויזיה. אתה יכול לשמוע גם כן. הנה, נניח תכף. במוניטור אתה שומע? תשמע, עכשיו אנחנו נשמע. רגע, עכשיו אתה מקבל את הסאונד? ואתה שם שם מוניטורים? כמה מוניטורים אתה שם שם? מוניטור אחד? כן. זה גם מדהים. נעבוד עליו. תשמע, כמה צלמים, אלה שמעבירים, כמה הם הציעו לך? הציעו לך בדולר בדרך כלל, לא? כן, גם צלם לצלם לוקח דולר בדרך כלל. זה בחור, זיכרונו לברכה, זה אח שלו, רגע. אלוף בהפקוד בישראל פעמיים. מה, הוא מת? במלחמה? עכשיו? הוא צנחן. הוא מאשר כינוס של כל הסרחנים. יאללה, מה קרה את הסרט הזה? עצוב זה, יאללה. עצוב, אני מכיר אותו, צילמתי אותו לפני כמה שנים. אתה מבין, מכיר אותו. מה אתה עושה? אין לך ברירה למעשה, אתה מבין? אין לך ברירה. טוב, מה אני אגיד לך? אם אני אשאיר את הסרטים, עדיין אני מקבל אותם. אני אעשות לך כל יום שישי, אני אברך אותם בשביל אחד אני לא ארוץ. שיהיה לי 5, 6, 7, 8, 10. ברור, בטח, זה לא... לא, מצלמה יש לי יותר. אני כבר נתן. מציאת תמונות, בחוץ בפנים, לא חשוב איפה. מציאת תמונות, אין. עדיף לשלם יותר ולבנות דבר טוב כל הזמן. איך זה הולך אצלכם בדיוק? מוצניק מרוויח משלו, זה לא אומר. פשוט יש אחד שמעסיק אותם, כל הבן אדם.
זה אחד ש... אבל, אתה חייב להכיר. פרופסיונל גדול, צלם גדול. היה צלם אופנה גדול פעם. בארגנטינה, בברזיל, בארץ. צלם גדול. צריך להשתדל לא לחתוך סרט, אבל מה... איתך עובד איזה בחור ככה, בריא קצת. אמר לי שיש לו סניף הוא הטכנאים שם, של הטלוויזיות, העבודה שלהם. לא, אני מכיר אותו. אבי. כן, יכול להיות. הוא לא עובד איתך? זה איפה הוא עובד? זה יש לו אלקטרוניקה, אין לו וידאו ויעשה. זה לא ככה, אתה חייב אם אין לך את הרקע, אם אין לך בחור שנותן לך את הרקע, זה לא שווה כלום. בלי רקע זה אחד המרכיבים החשובים בווידאו. זה לא פח, ככה. לא, מה רציתי להגיד לך? חשבתי, יש לו איזה 20 סטים של וידאו, סתם יש לו חנות אלקטרונית בחודשיים, קנה סובר חדש, שיצאו החדשים, השמנים. עשה הרבה כסף. מי עושה כסף? הטכנאים. אנחנו, אתה תעבוד בשביל כמה? בשביל 20,000, תוציא מנורות, תוציא זה בלי, תוציא פועל, תוציא זה. בדבר שאתה לא מבין, יכולים לעבוד עליך ועליי. זה כמו עכשיו חס וחלילה, מכשיר מתקלקל. כמה אתה משלם עליו? בוא נשמע. כמה אתה אומר? מכשיר טוב, אבל ישן. הגעתי מכשיר טוב, אבל ישן. 1,100. 1,100? יוכי התקשרה, היא אמרה שתהיי בשעה 3:30. אחי מטפל בזה, אז ככה ש... אחי, תראה, אני אשאיר אותה. תשאיר אותה. מתי אני אקבל אותה? אתה יודע מה זה פורים? אתה יודע מה קורה לנו? אני יודע מה זה. אתה יודע מה קורה לי פה בפורים? יש לי תור של אנשים. אני יודע מה זה פורים. מתי אני אקבל אותה? אני רוצה שתזרום תאריך, תתחייב, תחשוב. לא. אל תזרום סתם תאריך. שבוע הבא, מתאים לך איזה יום בערך. תסביר לי, שאני אבין, תבין. אני לא רוצה... טוב, יום שני נגמר פורים? יום שני נגמר. נגמר פורים, בשעה טובה. דוד, עוד פעם תעשה לי מה שעשית. זה לא מזיק אף פעם. אנחנו מזיק. בואי נתן, תתרבי לי סנדוויץ', תלכי תעשי לי סנדוויץ' מהבית. אני רעב, לא אכלתי כלום, אתה יודע? מה אני יכול לעזוב? אני צריך ללכת לאנשים פה. אתה לא יכול לתפוס את הקנה של התותח? התמונה בכלל שלט. זה מלבנות. שתיים וחצי צריך להיות שם, לא? זה פתח תקווה. כן, אני צריך להיות שם ב5, 4:30 אפילו. איפה? רגע, תעשי איזה משהו, לא. זה לא מתקווה. כן. אני רוצה להודות לכל אלה שנתנו יד לעריכת ערב הזיכרון לאריה בנינו. חבל שהיינו צריכים לערוך את הערב הזה. חבל שלא הזמנו אתכם לחתונה שלו. אבל כנראה שזהו גורלנו. אני רוצה להודות לבני יהודאי שעשה כל מאמץ והקדיש הרבה זמן לעניין האלקטרוני, לשרגא תמיר שעזר בעניין הזה, לסרן רון
שיזם את זה, לרס"פ, איציק, נכון? איציק, כל החיילים שעזרו, שאני לא יודע את שמותיהם, אני משתדל ללמוד את שמותיכם, אני בטח אזכור את השמות שלכם, כי בכל זאת היה לכם חלק שנה עם אריה. אני רוצה להודות לכל אלה שעזרו, שאני לא מזכיר אותם. אני מבקש את סליחתם, שאני לא מזכיר אותם בשמותם. אתם איבדתם חבר, ציינתם שהוא היה חייכן, הוא עודד, אולי לא רציני. בסיום יתברר לכם, כשאני אסיים ואני אקריא מכתב שלו, יתברר לכם שהוא היה רציני מאוד. החזות החיצונית הייתה תמיד לעודד לא רק אתכם, גם אותנו. הקצינים, איבדתם חייל, אולי לא כל כך ממושמע, אבל השאלה היא אם צה"ל בנוי על רובוטים. אני חושב שהגדולה של צה"ל היא על אנשים חושבים ועל מחשבה מקורית. ייתכן שלפעמים זה עדיף לפקד על אנשים שממלאים פקודות בלי לשאול שאלות. גם החיים יותר קלים. אתם צעירים ואני מבין היו לכם תקופות קשות. בסך הכל גם אתם לחוצים, גם אתם עובדים קשה ואנחנו עקבנו אחריכם איך שעבדתם קשה. ואתם עדיין עובדים קשה. ולעתים אולי כעסתם עליו, אולי אפילו בצדק לפעמים. אבל הוא מילא את הדברים, אולי משפט אחד יביע את הכל, שהוא רצה לעשות את הטוב ביותר. אנו ההורים איבדנו בן מסור. המילים לא יביעו את כל מה שאנחנו איבדנו. אנחנו השקענו בו את כל מה שיכולנו. לפי מיטב הבנתנו לא פספסנו. אם זה נגינה הוא ניגן, אם זה שפות הוא למד שפות, אם זה לימודים ריאליים הוא למד לימודים ריאליים, והוא גם לא פספס את התחום החברתי. אני כאב איבדתי חבר נאמן. רק מי שיש לו חבר נאמן בצורה כזאת יכול להעריך את גודל האבדה. אין תחליף לדבר כזה. הבן הצעיר זאב איבד את ההורים ותאומים שלו. אם הייתי צריך להשפיע על זאב, השפעתי דרך אריה, ובהצלחה מוחלטת. אחד המכתבים האחרונים שהיה בחבילה שהגיע אליכם, המכתב שנכתב מעבודה במהירות רבה, היה באחד הנושאים האלה שידעתי שדרכו אני אצליח עם זה. זה לא יאמר לשבחי, אבל זה יאמר לשבחו של אריה, שאם הייתי רוצה להצליח משהו, אז על ידו הייתי מצליח להשפיע על זאב. מדינת ישראל זה יישמע כציונות, אבל איבדה חייל נאמן שהמסירות שלו למדינה הייתה מעל ומעבר לכל ציונות, כי השאיפה שלו הייתה לעשות את המקסימום. ואולי אני אסיים את מה שאני רוצה לומר באחד מהמכתבים האישיים שקיבלתי ממנו, ואני לא אקרא לכם את כולו, רק כמה משפטים. התאריך הוא 19/7/82. לאבי יקירי, לפני מספר דקות החלו הפגזים לשרוק, ובמקום תצפיתנו רואים בלגן שלם. אני חושב פשוט עליך, מערער בך ובבני משפחתי, וחושב שהמלחמה אצלכם היא קשה פי כמה וכמה.
אני אישית מרגיש פחד לקראת הבאות, אך פחדי גדל שבעתיים בחושבים מה עלול לקרות בעורף, במידה וציפורן רגלי תשרט, ולכן אני פשוט בדיכאון אדיר. במקום לשאוב עידוד מן הבית החם והאוהב המחכה לי בשובים מן הגיהנום. ולסיום, אני מדלג קטעים, ולסיום הוא כותב, אודה לך אם תיתן את ברכתך ואת רשותך לי למלא את חובתי ואת המוטל עליי בהדגשה בקו מלמטה כראוי. ארי קרול. תודה לכם. במקרים כאלה אז אפשר להגיד רק משפט אחד, שכאן זה בעצם תם ולא נשלם. ואולי בהזדמנות כזו, בתור חבר טוב שלו, אני רוצה רק לבקש ממכם דבר אחד, שאתם אולי לא יודעים כמה זה חשוב למשפחה, כי אתם חושבים שסך הכל כל אחד רוצה להתייחד עם צערו, אבל הדברים האלה נכונים בגבולות מסוימים, ולא כשמדובר על אדם שנפטר מעולם בגיל 19. ורק תחשבו על זה שגם אם זה יהיה לא נוח ומאוד לא נעים ומאוד יחייב, אז עד עכשיו זה היה פשוט כזה, היה בתוך ה-30, אז מפעם לפעם קפצו לבקר, פעם לפעם ישבו לשמוע, לדבר, כל אחד אמר מה שלא נוח לו בפני ציבור, איך שהוא הכיר את אריה. אז פשוט, גם אם מבחינה אישית זה לא נוח לכם, אני מבין שזה מביך, אבל אני יכול לדבר פה בפה מלא בשם המשפחה, שכל אחד מפה, בפרט חברי הפלוגה, אז יותר ממוזמן לבוא מתי שהוא רוצה, והבית יהיה פתוח לשבת וסתם לשאול מה נשמע, ולשמור על הקשר הזה, שלמרות שארי איננו, ורק הזיכרונות האלה נשארו, בכל אופן זה יהיה חשוב לכולנו. תודה.
Yeah.